התחלנו לשמוע, בהתחלה זה היה כמו שלוש יריות. ואז אחרי השלוש יריות האלה, התחלנו לשמוע טק-טק-טק-טק-טק, בלי סוף. כאילו פשוט בלי סוף. נכנסנו הבית, אני, גיסי, הוא וגיסתי, כי אנחנו כולם גדולים היו בחוץ. והוא אמר, בואו נעלה לקומה השנייה, יותר בטוח שם. גיסי פתח את כל החלון, והוא ניסה לראות מה קורה ברחוב. שם ראינו שעולים שני גברים, שני מחבלים בעצם, עם וסטים, עם פודים, ומהרחוב, מהקצה השני של הרחוב, ירד שוטר עם אקדח שלוף, נצמד כזה לקיר ורץ, והצטטר מאחורי הפח, הוא קלט את שני המחבלים, הרים את הכובע וצרח אליהם. הוא אמר להם, אל תראו בי, אל תראו בי, אני שוטר, אני משלכם. עכשיו נראה לי שזה חיילים, ואנחנו רואים את זה מלמעלה, וירו בו, השוטר נפל. נכנסנו כולנו לחדר האחורי, איפה שהיו ילדים עם חמותי. הרי לקח, חיפש איזה משהו להגן על עצמו, להגן עלינו יותר נכון. מצא איזה מוד ברזל קטן, לקח אותו, והוא עמד על הדלת. הוא עמד מאחורי הדלת ושמר על הדלת. ואני תוך כדי אומרת לו, הרי הם ייכנסו לפה. גיסתי בוכה, חמותי מהילדים, ותוך כדי את כבר שומעת את הקולות שלהם בתוך הבית. אחד נכנס והוא קורא לשני, קורא לאחמד, פותח את הדלת, קורא לאחמד שייכנס, ואז שומעים את השני מדברים. והם היו למטה, ואני אומרת לו, אריאל, הם פה, הם פה, הם פה. והוא אומר, קרוצי, תברכי, תצאי מהחלון, תצאו מהחלון. ואני אומרת לו, אבל מה איתך? המצב, אני עוזבת אותך. ואז הוא אומר לי, אל תדאגי, הכל בסדר, אני אהיה בסדר. קרוצי, תברכי, תפתחי את החלון. ואני מסתכלת עליו, אני עושה כאילו לא, ורצה לחלון, פותחת אותו, וקופצת ראשונה החוצה. מסתובבת, לוקחת את הילדה של גיסי שהייתה ליד ליד החלון, ואז מחפשת בעצם לאן לברוח, ואז אני רואה את הגג של השכן מצד ימין, קופצת לשם, הבת שלי אחריי, ואני רצה, רואה את הקיר של הדוד, מכניסה אותם לשם, מחכה שכולם יבואו, אני רואה את הקטנים מגיעים, רואה את חמותי, אז אני חושבת שכבר גם הוא יגיע. מחכה כמה שניות אחרי שהיא מגיעה, ואני בעצם קולטת שהוא לא מגיע. ואני אומרת להם, מה עם אריאל? ואז אמרו לי, הכל בסדר. ואז אני אומרת, טוב, אני הולכת לראות מה קורה איתו, אני יוצאת לראות מה איתו. ואז הם אומרים לי, לא, את לא יוצאת, את לא יוצאת, את לא הולכת לשום מקום, כי אם את יוצאת והם מגלים אותנו, הם באים והורגים את כולנו. אמרנו לילדים שישמרו על שקט, פחדנו שישמעו את הילדים ויחפשו אותנו. גיסי, היה רגע שהבן שלו צרח, הבן שלו הקטן, וגיסי פשוט לקח מוצץ, הכניסו לפה, וסתם לו ממש חזק את הפה כדי שלא יפקה ולא ישמעו אותנו. והבת שלי אפילו אומרת לחמותי, סבתא, בואי נעשה את עצמנו מתים. הדבר הראשון שראינו אותם, שהם הגיעו, אמרנו להם, אני כאילו, אמרתי, תגיד להם שבעלי שם. והוא הלך לבדוק, החייל הלך לבדוק. זה היה עניין של שניות, חזר, ואמר, יש שם גופה על הגג. התחלתי לצרוח שם על הגג, התחלתי לצרוח, ולא היה הרבה זמן, אמרו לנו שצריך לרדת מהגג.
ואני לא רציתי, רציתי לחזור לשם. ואמרו, חייב לרדת, חייב לרדת, כי היו עוד מחבלים שם מאחורה. חיים משתנים ברגע 180 מעלות, ומנסה לשאוב כוחות. זה מאוד כואב לי, הוא מאוד חסר בבית. הוא היה דמות מאוד בולטת בבית. הוא היה עושה את הרעש ואת השמחה והכל. הוא היה מאוד חי בבית. אנחנו שבועים, כואבים מאוד, אבל משתדלים לקום.